שלום לכולם, שמי יעקב המאירי, אני מורה לפיזיקה וחבר בקהילת הורייזן. היום אנחנו נעשה פעילות נחמדה שקשורה לחשיפה ארוכה. בעצם אנחנו נצייר באמצעות אור. מה צריך להכין בשביל הדבר הזה? תכינו לכם פנס. אם יש לכם סמן לייזר הרבה יותר טוב, ושקית שקופה שמומלץ לצבוע אותה לפני, אני אסביר למה. מה זה חשיפה ארוכה? חשיפה ארוכה בעצם, למי שמכיר, מי שיש מצלמה מקצועית, יודע שבעצם יש לי אפשרות במצלמה שאת התריס הנחמד הזה שפה, אני יכול במקום שיהיה פתוח לשבריר שנייה משהו קצר מאוד, אני יכול בעצם להשאיר אותו לזמן ארוך יותר, וכך לאפשר יותר אור להיכנס, גם שהתמונה מאוד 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 חשוכה. אז קדימה, תכינו את הדברים שלכם, כמובן, טלפון סלולרי, אפליקציה שאני נוריד אותה עוד שנייה, וקדימה. אוקיי, אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אנחנו צריכים להוריד את האפליקציה. אנחנו נכנסים לחנות גוגל, ורושמים long exposure camera 2. כמו שאתם רואים, הוא די מהר מוצא את זה בחיפוש. נלחץ על החיפוש, והאפליקציה הראשונה שמופיעה עם המצלמה שלידה יש את הספרה 2, זו האפליקציה שאנחנו צריכים. נבצע התקנה כמובן, ואנחנו עוד כמה דקות מוכנים. האפליקציה הזאת היא מאוד מאוד נוחה וקלה לשימוש. כמה הנחיות בסיסיות, ואנחנו שם. אז ניתן לו את הזמן שלו. הנה, היא מוכנה כבר לשימוש. וכמובן, לתת הרשאות למצלמה, כי אנחנו צריכים להשתמש. אז אם זה מבחינת להפעיל מצלמה, לשמור לנו בטלפון, ונמשיך הלאה. ברגע שפתחנו את האפליקציה, זה המסך הראשי שלה. אז בואו תוכלים לראות, זה האזור צילום. כאן יש לנו הגדרות. זה כפתור הצילום עצמו. יש פה זמן שתכף נדבר עליו. ובואו נראה. אז כיוון ראשוני, קודם כל אנחנו מדברים על חשיפה ארוכה. פה מופיע לנו 10 שניות. את זה אנחנו יכולים לשנות כמה שאנחנו רוצים. אני תמיד לוקח זמן יחסית ארוך, ואז עוצר אחרי שסיימתי את הציור שלי. בחרתי איזשהו זמן, ועכשיו אני נכנס להגדרות. בהגדרות, הדבר היחיד שאני חשוב לי לשנות, זה את הנתון הזה. EV, אוקיי? מה זה עושה? ברגע שאני לוחץ עליו, שימו לב, האזור של הצילום נראה הרבה יותר כהה. למה? אני לא רוצה שאור נוסף מבחוץ יבוא ויפריע לי לציור שאני הולך לעשות עם המצלמה. אז ברגע שעשיתי את הדבר הזה, הנמכתי אותו עד הסוף למטה. אני יכול להראות למעלה מה קורה, ממש ממש חשיפה מאוד מאוד ארוכה. את זה אני אוריד למטה, ואוקיי, ועכשיו אני מוכן בעצם לצייר. עכשיו נתחיל את הציור שלנו. לפני, אנחנו צריכים לכבות את האור ולהחשיך את החדר כמה שאפשר. כיפיתי את האור, התריסים מוגפים, דלת סגורה, כמה שפחות אור שייכנס לי. עכשיו, ברגע שאני אלחץ על הכפתור, בעצם הוא מתחיל לספור לאחור, ואני יכול לעצור אותו מתי שאני רוצה. אז בואו נעשה איזשהו ניסוי קטן. אני כרגע אלחץ על הכפתור, ובמקביל אני אבקש מהבן שלי שנמצא פה לידי להדליק את הלייזר ולפגוע על הקיר שאני מצלם. אני מתחיל עכשיו. אוקיי, כמו שאתם רואים, התמונה של הלייזר נצרבת על המסך, והזמן, הקאונטר למטה, ממשיך לעבוד. ברגע שנמאס לי, או שאני חושב שהגעתי לתוצאה הרצויה, פשוט לוחץ, וקיבלתי את התמונה שלי. זו התמונה שמופיעה פה בצד. יש לי אפשרות קצת לערוך ולתקן. אני אוריד עוד קצת מהבהירות. אפשר לשחק עם הניגודיות, לתקן קצת, אוקיי, ולשמור. עכשיו, יש לי שתי אופציות של שמירה. האופציה הזאת, כמובן, היא בתשלום, זו האופציה שלא לתשלום. ברגע שאני לוחץ, זה נשמר לי אוטומטית בגלריה שלי. זה הכל. בואו ננסה לעשות את אותו דבר עם פנס רגיל. כמובן, אני לוחץ עכשיו על הכפתור, ובואו נראה. אוקיי, כמו שאתם רואים, פנס
יש לו אלומה הרבה יותר גדולה, אז יהיה לנו פה קצת יותר קשה לעשות תמונה יפה. אני ממליץ לכם לחפש או סמן לייזר או לקחת פנס ולחסום לו חלק מהאור. אנחנו נעשה את הניסוי הזה עוד מעט. בואו בינתיים נעצור פה. אני חושב שאפשר לשמור גם את זה. איך אנחנו מייצרים כזאת תמונה? אנחנו פשוט ניקח חלק מהאור ונחסום אותו עם האצבע שלנו וננסה שוב. אז בואו ננסה שוב. אוקיי. אז באמת חלק מהאור חסום, רואים שיש שיפור, אבל עדיין לא. אני בטוח שתמצאו דרך יצירתית לחפר על האור המיותר. כאשר אנחנו מצלמים, הכי חשוב באמת זה לשמור על יד יציבה, להחזיק את הטלפון כמה שיותר יציב. אם יש לכם חצובה בבית, זה הזמן להוציא אותה ולהשתמש בה. אז אנחנו ננסה שוב לצלם ולראות איך התמונה תיראה. אני בכוונה ירעיד קצת את הטלפון, אתם רואים שאני מקבל עיגולים כאלה, וברגע שאני עכשיו מחזיק קצת יותר יציב, אתם רואים שהתמונה שלנו שמתקבלת הרבה יותר חלקה. תנסו את זה לבד בבית, אני כבר רוצה לראות את התגובות שלכם בנושא. שימוש בחשיפה ארוכה במצלמות נועד בעיקר לצלם אזורים מאוד חשוכים. למשל, אם אנחנו נוסעים לדרום איפה שאין לנו זיהום אור, אז אנחנו נשתמש שם בחצובה כמובן, במצלמה מקצועית, ואנחנו יכולים לראות דברים נפלאים שיש לנו בשמיים. מי שרוצה לייצר תמונות אומנותיות, אפשר בכביש סואן, למשל, לצלם שהמכוניות עוברות ואז מקבלים שובל כזה יפהפה של אורות. אני בטוח שיש עוד רעיונות, תנסו בעצמכם. בכל זאת, אם מישהו רוצה לשמור את זה בקטע של אומנות וציור ביתי, אז אותו ניילון ששמרנו מקודם, אם אני רוצה קצת לשנות לו את הגוונים, אז יש לי בעצם את הפנס. דרך הניילון אני רואה שהצבע שלו משתנה לי, וכך אני יכול לקבל גוונים נוספים. אז קדימה, תהנו.